חמישה ימים שימי חג הפסח עמלו עשרות רבות של מתנדבי זק"א, בנים ובנות, בחיפוש אחר שלושת הנדרים שנדרו בכנרת. רק ביום השישי, אחרי פניות ובקשות... אני האבא של הילד לירון. אני אחד הילדים שלי נמצא בתוך הכנרת כרגע. הילד שלי נמצא במים עם עוד שני ילדים יקרים. הביא חיל הים את מכשיר הסונאר, ותוך 24 שעות גילו את הנדרים. תארו לכם שלזק"א היה מכשיר סונאר כזה משל עצמו. לא היינו צריכים טובות של אף אחד. הגענו למסקנה, היות וזק"א הם חיל החילוץ של עם ישראל, הראשונים שמגיעים לכל זירת אירוע, אנחנו רוצים לרכוש מכשיר סונאר משל עצמנו. אנחנו פונים אליכם, בואו תהיו איתנו שותפים ברכישת המכשיר ותהיו שותפים איתנו בהצלת חיים.